אקסודוס, ספינת פליטים יהודים מהשואה שהגיעו לחופי הארץ ושכל חלומם היה לעלות לישראל. הבריטים גירשו את העולים בחזרה לגרמניה והעולם כולו נסער. הסרט אקסודוס שובר הקופות מספר את הסיפור ההוא. את האמת נושאים המעפילים של אז וילדיהם של לוחמי הפליים, כמו שרון ודוד הראל, ילדיו של יוסי הראל, פלמחניק מהפליים, מפקד אקסודוס, מפקד צנוע שלא התפאר מעולם בתהילה של האירוע המכונן ההוא. המורה דיצה בכיתה ג', כשהיא פנתה לכיתה, עכשיו אנחנו התחלנו לדבר על ההפלה, היא לימדה על ההפלה, והיא פנתה אליי והיא אמרה, ועכשיו שרון תספר לנו, ואני לא ידעתי על זה כלום. לקנות ספינות. לעבור את האטלנטיק, לשפץ אותם, וכל הזמן המודיעין הבריטי בזנב שלנו, ולהביא את האנשים, להעביר את הגבולות. זה אי אפשר להאמין מה שהם עשו. זה הרבה יותר גדול מכל המצאה קולנועית שאפשר לחשוב עליהם. היו 6 משחטות בריטיות, והאקסודוס הייתה אונייה מהמיסיסיפי, אונייית עץ. הם נלחמו 3 שעות. והם נכנסו באונייה בזוגות. 2 משחטות. בשלב הזה היה קרב. והאנגלים היו מאוד נחושים. הם ירו בנשק אוטומטי לתוך המעפילים. אבא קיבל הוראה להילחם, והוא החליט להיכנע. כשהוא שמע שעשרות אנשים ימותו, אז הוא קיבל את הקנייה הכי אצילית, אני חושב, בהיסטוריה שלנו. כשאתה הולך להציל אנשים, אז אין גבול למה שאתה עושה. זה דור שהקים מדינה. מה שהמריץ היה להציל את שארית העם היהודי, להביא אותם לארץ ולהקים פה מדינה. זה מסר מאוד חזק לכל החיים, שהכל אפשרי. אתה ראית את העיניים שהילדים לא מפוחדים, אבל שמביטים אליך כמו על איש שיציל אותם. זה הרג אותי. אני זוכר שאני ראיתי 2 ילדות קטנות, 4-5, עם עיניים שחורות, מביטות בנו, ואני הכרתי את הצי הבריטי, אני ידעתי מה זה המשחטות. באותו רגע אמרתי, אין לצי הבריטי שום תותח שיצור אותם.